הרב סולובייצ'יק, זכרונו לברכה, משיקגו, שציטט את בעל התניא, רב שני זלמן מיאדי, שאמר שיש שלוש דרגות של ניגונים. דרגה נמוכה, ניגון עם מילים. אנחנו מכירים את זה, רוב הניגונים, רב שלמה, רוב הניגונים חסידיים, פסוק, מטילים, מהסידור, עם ניגון. יש דרגה יותר גבוהה מזה. זה ניגון בלי מילים. זה לכאורה כל כולה הנשמה שלנו, המוכניות שלנו. אבל חידש כאן בעל התניא ואמר שיש דרגה גבוהה מזו, וזה הניגון בלי ניגון. עכשיו, ניגון בלי ניגון, לא הבנתי במה מדובר. ושמעתי את זה ישירות ממורי ורבי הרב אהרן ליכטנשטיין, ראשי בבלון שבות. ואמרתי לו, כנראה זה ניגון ליטאי. אבל מישהו אחר כך הסביר לי שיש בעולם הרוחני באמת דרגות גבוהות יותר שלא זכיתי עדיין, ואנחנו מכירים רק את השני רבדים של ניגון עם מילים וניגון בלי מילים. ותמיד רציתי לדעת אצל רב שלמה לו, זכרונו לברכה, מה קדם למה. האם הוא הלחין ניגון ואחר כך חיפש במקורות פסוק שיהיה מתאים בעצם לאותו ניגון? אולי הפוך, היה לו את הפסוק, עשה עיני על האריר ויין לבוא עזרי, מסביב בא הניגון. בשנת תשעים חפתת, אני תלמיד בכיתה י"ב בישיבה תיכונית בארצות הברית בבורו פארק, והרם שלי הוא רב שמחה זיסר לרובץ, זכרונו לברכה, בנו של המשגיח של ישיבת מיר, רב ירוחם לרובץ, והוא רב שמחה זיסר לרובץ, הוא גיס של רב שלמה, אשתו שולמית קרלבך, זכרונו לברכה. וכל פעם שהיה אירוע משפחתי, אז כמובן רב שלמה הוזמן לביתה בבורו פארק, והרם שלי, רב לרובץ, הזמין אותי גם כן עם גיטרה, לשבת בסלון, רב שלמה, לנגן ביחד, וזכיתי לשמוע כמה וכמה שירים חדשים, ממש, מה שנקרא, במעבדה, בחיתולים, וזה ייקח 20 שנה עד שהעולם עוד יכיר את הניגונים הללו. וראיתי שלגבי שאלתי, מה קדם למה, אילו ואילו דברי אלוקים חיים. היו כאלה ניגונים שבאמת הוא בא עם פסוק ומסביב לפסוק הלחין ניגון, אבל לפעמים בדיוק הפוך. ובדידי אבי עובדה, הוא הגיע לביתו של כיסו ואחותו עם ניגון, וביחד עובדו על הנושא הזה להכניס את המילים המתאימות. אני אומר, ברוך השם, זכיתי לשמוע את זה ממש מהאנשים הראשונים בעולם לשמוע את הניגון הזה. ואחרי שכבר הכניסו את המילים, ובטח כולכם מכירים את זה, ביקשתי ממנו ברכה שאני אזכה לשיר את זה תחת עורפה של ילדיי. הייתי אז בן 17 שנה. ברוך השם, הברכה התגשמה כמה פעמים.